אוקיי. אתה כתב שם שהכל אחד פירושו שכל הדברים המוגדרים אינם מוגדרים כלל. עכשיו, זה לא נראה לי הגיוני ש... גם אני חושב שזה לא הגיוני. איפה עברה השאלה? אוקיי. השאלה היא... אמרת שזה לא הגיוני, נכון? נכון. קח טיפקס, תמחק. אז למה רשמת את זה? תמחק. טעות סופר. טעות הקלדה, התבלבלתי, כתבתי את זה. מה אכפת לך למה רשמתי את זה? זה מה שמטריד לך למה אני רשמתי את זה? כן, אבל זה להבין את מה שאתה מלמד. זה להבין את הספר. אז תגיד שאתה רוצה להבין את מה שכתוב שם. נכון. אוקיי, זו שאלה אחרת. רגע, אתה אומר שזה שקר כאילו? שזה לא... אני אומר שאם הבית מסוים זה נכון, הבית אחר זה לא נכון. אוקיי, מה... כל מה שאני כתבתי בספר, הבית מסוים זה נכון, הבית אחר זה לא נכון. וככה זה גם... גם רשמת שזה גם ככה לגבי כל הרעיונות שבעולם, לא נכון, רק... נכון. אוקיי, ולא יכול להיות רעיון שהוא רק נכון, שהוא תמיד נכון? לא. סתם דוגמה... יכול להיות, בוא אני אחדד לך, יכול להיות רעיון שהוא רק נכון, אבל הוא רק נכון מצד השכל. יש רעיונות שהם חייבים להיות נכונים, אבל מצד השכל. זאת אומרת, אם אתה תגיד, ומי אמר שהשכל נכון, אז מהצד הזה שום רעיון לא חייב להיות רק נכון. כי יש כל כך... כשמעת אמרתי? כן. שום רעיון לא חייב להיות נכון, חוץ מרעיונות שהם נכונים מצד הגדרתם. לדוגמה, אם יש לך משהו, זה אומר שיש לך משהו. הרעיון הזה הוא נכון, 100%. למה מצד השכל? כי אם יש לך משהו, זה אומר שיש לך ולא אין לך. ומצד שני, אם השכל לא בהכרח נכון, אז גם מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון. אבל יש כל כך הרבה דברים שמלמדים, כל כך הרבה, כאילו, יש רפואה, פיזיקה, מתמטיקה. ויש דברים שהם כאילו, שהם נכונים, ש... כן, כמו שאמרת, נכונים את הלב, אבל... כן, כן, מה מוגדרים? מה מוגדר? מה לדוגמה? דוגמה שכדור הארץ מתאבד סביב השמש. מה עם זה? זה מוגדר, וככה בנוי העולם, לא? מה אתה בא לומר בזה? שיש דברים שכן מוגדרים. עכשיו, מי החליט שכדור הארץ מסתובב סביב השמש? האם זה נכון מצד השכל או מצד החושים? כלומר, מצד החושים. רגע, אתה מסתובב... האם אפשר להוכיח... זה יכול להיות שזה לא נכון? תתרכז טוב טוב. כדור הארץ, יש פה קיר? יש פה קיר? כן. זה נכון? מצד מה זה נכון? מצד השכל או מצד החושים? אם אחד שיש פה קיר, החושים שלך או השכל? החושים. אם אתה רוצה עם טעניים, אתה יודע שיש פה קיר? לא. אתה יכול להוכיח שיש פה קיר? אני זוכר שיש פה קיר. אתה רואה אם תעצום אותם. אתה בטוח, אם לא היית רואה, אם היית אפשר, היית יודע שיש פה קיר? לא, אז מי נתן לך את האינפורמציה שיש פה קיר? החושים. אבל אם תאמר שהחושים נכונים, אז יש פה קיר. אם תאמר שהחושים נכונים, אז כדור הארץ מסתובב סביב השמש. אבל אם תאמר שהחושים לא נכונים, אז אולי זה אחרת, אולי כדור הארץ מרובע. איפה אתה יודע? אבל אם זה ככה, איך אפשר ללמוד דברים? איך אפשר... מאוד פשוט. אתה מאמין לשכל, מאמין לחושים. מאמין לזיכרון, מאמין לזה, מאמין לשם. ואז אתה לומד הרבה דברים שמבוססים על אמונות. אבל איך אפשר ללמוד דברים שהם בטוח נכונים? תשובה, אי אפשר. אז... הבנת? כן. דברים אפשר ללמוד, אבל, כן. אבל לא בטוח נכונים. כן, אבל אתה טוען גם שכל אמונה היא רעה. אבל אמונה... למי? באיזה הקשר? אתה אישית שאלת אותי את השאלה הזאת כבר נתת לך גם תשובה. כן. ואם אני רוצה ללמוד... ללמוד דברים. אז תלמד דברים, אבל תדע שהם לא בטוח נכונים. ואני יכול להאמין להם, זה כאילו... בא לך להאמין להם? אתה מוכן לשלם את המחיר? אם כן, תאמין, אם לא, אז לא. חייב להיות שזה מחיר? כן. כל דבר יש לו מחיר. לדוגמה, נגיד שאתה מאמין... מה אתה מאמין? אי אפשר ללמוד דברים בלי אמונה? אי אפשר. אז איך אפשר? למה? תחשוב למה. למה אי אפשר ללמוד דברים בלי אמונה? כי כשאתה לומד, אתה צריך להאמין שמה שאומרים לך זה נכון. אתה צריך להאמין שהעיניים שלך צודקות, צריך להאמין שחוקי הפיזיקה נכונים, צריך להאמין שהמתמטיקה נכונה, צריך להאמין שהשכל צודק. אם אתה תגיד, אני לא מאמין בכלום. כלום אני לא מאמין. לא מאמין לעיניים שלי, לא מאמין לאוזניים, לא מאמין לכלום. איך אפשר? אי אפשר לחיות ככה. אבל ממה שצריך לחיות בכלל.
גם כדי להגיד צריך לחיות, גם זה אמונה. גם להגיד וצריך לחיות, זה גם אמונה. זה מבלבל אותי, כאילו, מצד אחד... זה מבלבל אותך? כן. זה מבלבל אותך או אתה מבולבל בגלל זה? או אתה מבולבל בלי קשר לזה? מבולבל... או אתה מבולבל גם בגלל זה וגם בלי קשר לזה? סתם, זה לא משנה, נו, אוקיי. סדר, כאילו... מה, אתה אומר, זה מבלבל אותי? כאילו, אם לא זה, הכל מסודר. אני רוצה ללמוד דברים, אני רוצה להתפתח. לאיפה אתה רוצה? אז תתפתח, תאמין במטרות, תקשיב, זה הכל אותו סיפור. אתה רוצה להתפתח, סבבה. לך תאמין במשהו ותתפתח ותשקיע וזה וזה, אבל תדע שאתה לא חייב, שזה לא בטוח נכון. זה הכל. עוד פעם, אתה יכול להאמין... פשוט לדעת רק שזה אמונה, כאילו... בדיוק, יפה אמרת, בדיוק. אתה יכול להאמין מעכשיו עד מחר, שאם אתה תשים כמה שיותר בחורות, יהיה לך כמה שיותר טוב. אבל תזכור שזה רק אמונה. אם לא, אתה יודע מה יקרה? אם אתה לא תשיג אותם יהיה לך רע, ואם אתה תשיג אותם אתה תפחד שהם לא יעזבו אותך. אבל אם אתה תאמין, אבל אם אתה תזכור שאתה רק מאמין שאתה צריך את זה, אז אם תשיג, תשיג, לא תשיג, לא תשיג, ואם זה, זה הכל, אתה מבין? כי אתה תראה את זה בצורה אחרת, זה כל הסיפור. אתה יכול להאמין שלהיות דוקטור זה טוב, אז לך, תהיה דוקטור, אבל תזכור שזה רק אמונה. למה? כי מחר בעוד 100 שנה, אם גם מישהו, כל מה שדוקטור למד היום זה בלוף, ימצאו משהו אחר. אתה מבין? אתה רק משחק, זה רק משחק, הכל הסיפור פה זה משחק. אם נגיד אני לומד מהניסיון של עצמי, זה גם עכשיו אמונה? כן. כל דבר שאתה חושב פה, כל דבר. איך קוראים לזה? קיר. אתה רואה פה קיר? כן. בית. כל דבר שעובר לך במוח זה אמונה. לא משנה מה עובר לך במוח. זה אפילו זה שאתה חושב שאתה פה זה גם אמונה. כל זה אמונה. למה? כי שום דבר לא בטוח נכון, לא בטוח שהשכל צודק, לא בטוח שהחושים צודקים, לא בטוח שום דבר. אבל אם אתה תזכור את זה, אז אם אין לך משהו רע, אתה תוכל לתמרן את הדברים. מה אומרת המשהו? אם אתה תזכור את זה, אז אם יהיה לך רע ומשהו, אתה תוכל לדעת שאתה רק מאמין ושזה לא בהכרח ככה. בין לאמונה שכאילו... שהיא אמת, כאילו, משהו שהוא נכון מצד הגדרתו, זה גם נחשב אמונה, אם אתה... כן, נסביר לך למה, כי הוא נכון מצד הגדרתו, אבל מי מחליט שזה נכון מצד הגדרתו? השכל. שום דבר הוא לא באמת נכון ב-100%, וכל זה דברים שהם נכונים, כי המוח אמר, כי החושים אמרו, כי מישהו אמר. הבנת?